ערב טוב, תודה רבה שבאתם. כמו שאתם בטח יודעים, חלקכם אפילו רשומים על המסמך, לפני חודש וחצי, פעם ראשונה נרשמה בישראל עמותה שהמטרות שלה, שבין המטרות שלה זה פירוק נשק גרעיני, נשק להשמדה המונית, ובאופן כללי אנרגיה גרעינית או טכנולוגיה גרעינית. החידוש שבזה זה שאנחנו עושים משהו שהוא לא חוקי, אבל אנחנו עושים משהו שהגיע לנו כבר הרבה מאוד זמן, וזה לדבר על נושא שאסור היה לדבר עליו, או שחשבנו שאסור לדבר עליו. יש את העמימות בישראל, והעמימות אומרת שאסור לנו, שישראל לא תודה או לא תציג נשק גרעיני למזרח התיכון, משפט שאף אחד לא ממש יודע מה הוא אומר, אבל אנחנו לא עוברים על שום חוק. אנחנו בסך הכל מממשים את הזכות שלנו לחשוב על נשק גרעיני, לדבר על נשק גרעיני, והסיבה שאני אומרת את זה, זה בגלל שבהרבה מאוד הרצאות דומות שעשיתי, היו אנשים שחשבו שעצם הדיבור מסכן את המדינה. אני חושבת שעצם הדיבור שומר על המדינה, ותכף נגיע ללמה זה בעצם טוב בשבילנו. אתם יכולים לראות שכתבתי כאן כמה מספרים. המספרים האלה זה בעצם הסיבה שאני חושבת שכל כך חשוב לדבר על נשק גרעיני. 100 פצצות הירושימה, 100 פצצות גרעין בגודל הפצצה של הירושימה. מה יקרה אם יתפוצצו? ולמה מדברים על 100 פצצות כאלה? מכיוון שלהודו ולפקיסטן יש פצצות כאלו, פצצות שהגודל שלהם הוא בערך הגודל של הירושימה, שתי מדינות שמחזיקות את הנשק הזה, מחוץ לאמנה להפצת נשק גרעיני, שתי מדינות שיש ביניהן חיכוכים. מה יקרה אם הן ישתמשו בנשק הזה אחת נגד השנייה? יחד עם ארגונים אחרים, קראנו וזה הצליח. קראנו לכמה דברים. אחד, שבמזרח התיכון, שיהיו שיחות על המזרח התיכון, אבל שהשיחות על המזרח התיכון לא יהיו על נשק גרעיני, שהם יהיו על נשק להשמדה המונית. ולמה, ויש סיבה טובה לזה. קודם כל, זה משהו שישראל הצהירה כבר מספר פעמים שהיא מוכנה לו. ישראל הצהירה שהיא מוכנה לדון במזרח תיכון ללא נשק להשמדה המונית. נכון שאנחנו לא מאמינים לרצון הטוב, כי ישראל הוסיפה עוד משהו. ישראל הוסיפה שהיא תהיה מוכנה לדון בנושא של נשק להשמדה המונית, אם יהיו יחסי שכנות טובה ושלום במזרח התיכון. משהו שהיוזמה הערבית לשלום יכולה לתת, למשל. אם ישראל אומרת, אגב, במידה רבה של צדק, אם היא אומרת, קודם כל נגיע להסכמי שלום, ואז נפרז את המזרח התיכון מנשק להשמדה המונית, אז בסדר, הנה יש כאן דרך להגיע להסכמי שלום די מהירים עם כל מדינות ערב. ולא רק עם 22 מדינות הליגה הערבית, אלא גם, מה? נכון. אבל לא רק עם 22 מדינות הליגה הערבית, אלא גם ועידת מדינות האסלאם, שכוללת 53 מדינות שהתכנסה לא פחות ולא יותר מאשר בטהרן, החליטה לתמוך ביוזמת הליגה הערבית. זאת אומרת, זה לא משהו עצמאי רק של מדינות ערב. דווקא בגלל שאני חושב שהפצצה הגרעינית בידיים איראניות זה דבר מפחיד ביותר, אני חושב שזו גם הזדמנות. זו גם הזדמנות, כי אני חושב שיכול להיות שבמרוץ חימוש הזה של איראן, יהיה ניתן איפשהו לשכנע בישראל אנשים שטיפה חושבים לעומק, שרגע, תראו מה נוצר כאן, כתוצאה מהחימוש שלנו, עכשיו כל אחד ירצה, אגב זה לא יעצר באיראן, זה לא יעצר באיראן, בסוריה זה נעצר מהפצצה, אז מחר מישהו אחר יעשה את זה, בעיראק זה נעצר מהפצצה, מחר מישהו אחר יעשה את זה, זה לא יעצר באיראן, ולכן אני חושב שזה דווקא מהווה הזדמנות, שאנשים יתפקחו ויבינו שאוקיי, כל עוד, הרי ככה מבינים, לא? כל עוד רק לנו יש, אוקיי, לא הצלחת לשכנע אותם שזה רע. אבל אם גם לאחר יש, שזה מאיים עליך, אז אולי אתה יכול לשכנע שזה רע. אני חושב שדווקא זה מהווה סיכוי לתנועה שדורשת פירוק נשק. אני מאמין בזה. ועוד הזדמנות אחת היא בזה שישראל, בניגוד לחמש מדינות הללו, אומרת, אפילו מה שאת אמרת, שזה לא, ודאי לא מספק, אומרת, אם יהיה הסכמי שלום, אנחנו רוצים לפרק את הנשק להשמדה המונית, זאת אומרת, לפחות בתיאוריה,
ואגב, היא לא אומרת את זה מהשפה ולחוץ, אני חושב שיש תמיכה גדולה לאמירה הזו בקרב אזרחים, גם כי זה נוח, כי יודעים שאין שלום, אז רדו מאיתנו כרגע, תבואו עוד 40 שנה שיהיה שלום. הסיבה שאני מספרת את כל זה, זה מכיוון שיש לנו פה בתוך ישראל מה לעשות כישראלים, יש לנו קמפיין ישראלי שיש לו מטרה מאוד ברורה. קודם כל לפתוח את הדיון הציבורי כאן, זאת אומרת להפסיק לטמון את הראש בחול, כי גם תאונה גרעינית בדימונה זה סכנה לאזרחי מדינת ישראל. ויש לנו תפקיד לא רק בפירוק האזור מנשק גרעיני, אלא מפירוק העולם מנשק גרעיני. אם ישראל לא תדבר, אם ישראל לא תצטרף, זה תירוץ מצוין לשאר המדינות לא לדבר על זה. זה תירוץ מצוין למדינות שמחזיקות 12,000 ראשי נפץ גרעיניים, להמשיך להחזיק את אותו מספר של ראשי נפץ גרעיניים, ולא לעשות דבר מכיוון שבמזרח התיכון עדיין לא התקדמו.